טוב, אז מה העניינים? עומר קנדל, דוקטור התלהבות. אני חייב לשתף אתכם בדבר אחד. פרופורציה. פרופורציה. פרופורציה, לפרק את הדבר הזה. החיים קצרים. חיים פעם אחת. כל הדברים שיש לי ככה מעצבנים אותי, שמביאים לי את העצבים באמצע היום. גרף. 0 עד 10. 0 זה השטויות שאנחנו מתעסקים בהן. 10 זה לא עלינו. חולה סרטן. לא קם בבוקר מישהו. רונה רמון. מרים פרץ. פרופורציה.